לרדת? לא. עכשיו, שנייה, שנייה. זה ירד למטה, אני אוריד את זה למטה. כנס, תעלה. קח את זה, אני אוריד אותך למטה. תמתין. זה חוסך את כל הדרך חזרה. ייי, בוא ניקח את זה. עכשיו אני רוצה, עכשיו, אתה הלכת בפנים, עכשיו אני רוצה, אני לחצתי על כפתורים. אוקיי. רגע שנייה, ופלופ. While it may appear that I am only tracking your accomplishments using science collaboration points, the truth is every aspect of your performance will be reflected in your final score. Score. Yay. For instance, orange, you just lost 2 opportunity advisement points. Yeah. Oh. היא מנסה לסכסך בינינו, לא הבנתי לקטע. כן, היא מנסה לסכסך בינינו, זה הקטע. כאילו שכחת אומרת לכם, אתם נבראתם בשביל שיתוף פעולה של 100%. ואז היא אומרת לכם, אתה רואה, אתה רווחת פחות. עכשיו אמרת שכל המשחק היא תתחנף אליי, נכון? בגלל שאני הריתי את הפורטל ראשון. אתה לקחת... הרמתי את הפורטל גם, סליחה. כן. זה מה שקורה בדרך כלל. אני לא יודע אם זה באמת עובד ככה, אבל... או שזה יכול להיות שלא שהיא תתחנף אליי, שפשוט היא תתחנף לאורח. אני לא חושב שזה לאורח. וואו, ראית את זה? אה, מה? זה מקסים. רגע, שנייה, חייב לעשות את זה עוד פעם. אני הרמתי את הקובייה כאילו וגרמתי לה לעשות סאטו באוויר. כן, ראיתי שכאילו היא זזה כזה באופן בלתי מוסבר. אני אעשה, אני בעריכה, אני אראה את זה עוד פעם. לא חושב שזה לאורח. מה שהצלחתי לראות לפחות, בסלו מושן מטורף. אוקיי, אז הפעם אתה תהיה העכבר מעבד. או, זה שרף לך את זה? אה, שרף לך את זה. מה לעשות זה קרה פה? אה, הבנתי, זה שרף לך את זה. שרף לי את זה. כי אני לחצתי על כפתור עוד פעם. אה, אוקיי. טוב, אז לך לשם, אתה תהיה העכבר מעבד, אני סתם עושה את זה. אני בטוח אמור את הפעם. אוקיי, תהיה, רגע. תעבור. אוקיי, עכשיו, אוקיי. אוקיי, ותראה פה אותה לידך. אה, פה, למטה יותר. אה, למטה? כן, אוקיי. עכשיו אתה תתחיל לרדת. אופס, אופסי. או, הבנתי. אוקיי, אז אני אעשה את זה ככה. אוקיי. אני חושב שתגיע לגובה מקסימלי, ואז אני אעביר את הלייזר הצידה. אה, כי זה התחיל להוריד אותי? כן. אה, אתה עולה גבוה. אוקיי, הנה. אוקיי. רק אל תעיף את זה משם, בבקשה. בסדר. אוקיי, עכשיו אתה צריך לעשות שם דברים, לא יודע מה. בוא נראה, יש פה לוח. יש כאן מצלמה שמסתכלת עליהם. שרוף את המצלמה. בסדר, שלום. שלום! שרוף את המצלמה רגע, אני רוצה אותי אם היא תשרף. אני לא יכול כי היא גבוהה מדי. אה, כשיהיו לנו טארץ? וואו, יש achievement גאוני עם טארץ. היה, מספיק. אה, אני צריכה, אני שרוף אותך, אני אנסה לשרוף את המצלמה. וואו, לא אותי, את המצלמה. שנייה, ו... רגע, שנייה, אני צריך לעזור אותה כאילו באוויר, ואז... לא משנה, פשוט תעשה את זה. אוקיי, אז יש לי פה שער, אני צריך עכשיו לראות לך שער, לא? או מה? כנראה, אני כאילו צריך, אני יודע מה אני צריך לעשות. אוקיי, אני צריך לכוון את הלייזר לכאן. תראה לי שער לפה. אוקיי. ווי! יי! אורנג', you have a gift for these tests. That's not just flattery. You are great at science. Ha, get that at last. אתה רואה, היא אמרה לך שאתה גרייט את סיינס. לא, לא יודעת, היא יודעת מה היא אומרת. לאן אתה הולך לשם? לא יודע, יש כאן דברים. באמת? כאילו, יש פה כזה, לא יודע, שיש שם היסטריג או משהו. טוב, כשהדבר הנחמד הוא, אני מחכה למבחן עם הטארץ כדי להשיג את אחד מהאצ'יבמנטס המצחיקים ביותר במשחק. מה? לא יודע, אז לא תהיה הפתעה לצופים. אוקיי. תהיה הפתעה גם לי כנראה. כן. לא, אני חושב שאני סיפרתי לך על זה. אה, אני יודע, אוקיי. אוקיי, בסדר.
חוץ מזה יש עוד כמה achievements ממש נחמדים שיש פה. ראש מתפצל. וראש חוזר לעצמו. הגובה שלך זה 73 סנטימטר. או אינץ', לא, אינץ' זה לא הגיוני. 73 אינץ'. ייי. אה, שיט, אה, אוקיי. סורי. וואו. כן, אני רואה את זה עכשיו. אה, סורי. הנה, עבור. זה הקרוב, אוקיי. אינץ' הדיסק. למה? אה, דיסק, סיימנו את הטים בילדינג. כן, אני עברתי לך מנציפיישן רדיט. אה, אוקיי. אוקיי, עכשיו נוריד את זה. איפה הדיסק? בוא נספור שלוש. מי את? אוקיי, הבנתי אותך. אופס. בגלל זה עשיתי שם פורטל. אבל הוא נרס כי אתה מתת. אה, נכון. איזה כיף זה לעבור בתוך הצינורות האלה. כן, אה, אתה עכשיו עובר בתוך הצינורות. טוב, הנה. את יודע מה? אתה יכול, אני יכול, שנינו יכולים ללחוץ ואז אחד מאיתנו ישים פורטל פשוט... כן, אוקיי, סבבה, שלוש ארבע. אוקיי, אז אני מוכן. פשוט, בוא נעשה את זה באמיתי, שלוש ארבע. סבבה? זה המהיר. אני פשוט הולך להספין את הדלת. אתה תספים אותה, אני פשוט אפתח ורע. וואו. אה, זה מתוכנה ככה שאחד מאיתנו חייב... אוקיי, בוא נעשה את זה ביחד הבא. כי זה הכי הגיוני לעשות את זה. אוקיי. וואו, הוא מרחף. אוקיי. Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless test. Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to fly. לא, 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 אני הולך, ביי, נתראה מחר. Luckily, you don't feel pain. זה בסדר בעצם. You don't have a way to communicate. מעניין למה, כאילו מבחינת מכניקת משחק, למה הם הורגים אותנו? כדי ש... אני חושב שהם רוצים שנבין שכשאנחנו רובוטים זה לא כמו בסינגל פלייר. כאילו, כשאתה רובוט זה לא נורא להתקלקל. כי אתה חוזר כל פעם. ואז כאילו... הם רוצים ללמד אותנו שמוות זה לא דבר רק כשאתה במשחק הספציפי הזה. כן. ולפעמים אולי אתה יכול להשתמש בזה. כיתרון. הא, אני יכול למות, אתה לא! רותי, מי פנסי, ורי פנסי. פעם ראשונה שזה באמת הגיוני בתכלס, כי... כי כשאתה מת... אוקיי, כשאתה... כן. כי כשאתה... זה. כי כשאתה מת בסינגל פלייר, זה לא הגיוני ממש שאתה חוזר לחיים אחרי זה. כי מה זה למרות ולחזור לחיים, אבל כשאתה רובוט זה לא הגיוני, אז... אני חושב שאני ניסו למצוא סיבה לזה שאנחנו חוזרים כל פעם. ווי! טוב, או, כמעט קפצתי משם. מס אנד ולוסיטי. ייי! רגע, איפה כפתורים? אה, אין כמו כפתורים עדיין. וואלה, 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 קלוז-אפ דרך הקוז. אה, גם לי יש לי אצבעות. לא יודע, אצלי זה הרבה יותר מורכב, זה קשה לי להבין את זה. סליחה, זה פשוט... יכול להיות שאתה מודל יותר ישן. או יותר חדש. למה? כאילו, שניהם עובדים, שניהם הולכים, שניהם קופצים, שניהם יכולים לעשות בדיוק את אותו דבר. טוב, אתה צודק. אתה קצת יותר משוכלל, כי לך יש שתי יותר, רק שתי יותר ג'סטרס מאשר שלי יש. לא, נראה שזה לא קשור.
followed by me praising them for another 10 minutes on how well they walk. Since you are thankfully not humans, I have changed the tests to make them far more challenging and far less pointlessly fawning. אוקיי, אז מה שאתה צריך, אתה יודע, כן. שנייה. אני חושב שיש לי יותר gestures, כי שיחקתי בפורנל קופ עם מישהו אחר, ואז כאילו... הרווחת את הג'סטרס. אני חושב, כן, שזה פשוט נשמר לי. טוב, אוקיי. אוקיי, אז... אני אראה... קצת מומנטום רגילה, אני חושב. יתירה שם פה, ויתירה פה על המצפה. ואז אני אעשה לך את אותו דבר מלמעלה. תעבור. אוקיי, פוץ. מה, עשיתי את זה ברוורס. עכשיו צריך לעשות הייפייב. אוקיי, נכון. הייפייב. Did you know we originally used these cameras to capture... כן, יודעת, אמרת את זה כבר. אני יכול לקחת את המצלמה? If the subject survived the test, we let them purchase the pictures for $5. If the subject died, we gave the photos to the next of kin, free of charge. The photos weren't as popular as we had hoped, so we repurposed the cameras. עכשיו, אני יודע מה אני אמור לעשות. אני צריך... ככה? בואי, שיט, שנייה. לא, לא, זאת דוד. רציתי יותר מדי. יכול שאני יכול לעשות ככה. אני לא יודע אם זה יספיק. לא, זה לא. וואו. טרופולינה. יכול להיות שזה פשוט מספיק בשביל שתירה שער שם. לא רגע, כן, אז תראה את האדום פה, אולי. ואז הכתום שם. לא, כן. אוקיי. ואני פה. אוקיי. עכשיו מה עשיתי? שנינו צריכים... אוקיי. אז אתה יכול לעלות לשם? אני יכול לעשות. אני יודע מה אתה יכול לעשות. לא. כן, תראה פה אותם פה. כאילו, לא פה, פה, על זה. ואז תעלה למעלה ותראה פה אותם פה, ואז זה מומנטום לשם. אז קודם אני צריך להגיע ללמעלה ואז אני רואה שער שם. וואי! הצלחנו. על הסייפטי קיוב! ייי! אין לזה פינות! טופ! למען בטיחות. You have no idea how tiring it is to praise someone for placing an edgeless safety cube into a receptacle designed to exactly fit an edgeless safety cube. Very funny, Vlad. Very clever. למה היא מדברת אלינו בכלל אם אנחנו... לא יודע. בטח הסרובות עם זה. איבאלי. Electrocuted, shot, drowned, crushed, burned in goo. Oh, sorry. I was just thinking of all the ways humans can die. You can't die in any of those ways. You just keep testing and testing. Testing and testing. No perfect results and no consequences. Yay. The... So. Goo. Ma. Okay, let's get lost off of it. אוקיי. בני הופס. כל העניין. או, נראה מה אנחנו צריכים לעשות. או, זה לא כזה כיף. תיכנס לפה. או, זה. בזמנך הפנוי. אחר כשהצופים לא יחטפו. אוקיי, עכשיו אני אראה לך את השער שם. או, שנייה, לא. אוקיי, עכשיו כשאתה יורד לקראת האדום. אני צריך לחוץ לעצמי על הכפתור? יש לך גם, אוקיי. לא, יש לי גם. אז תראה את האדום. אוו. אופ.
Oh, עשיתי את זה בסדר, לא נכון. Was that necessary? Yes. Very necessary, Mrs. Mrs. Davis. Mrs. אוקיי, מה שאומר, אני לוחץ ככה. אתה קופץ. וואו. אאו. סורי. Every time you fail, it's a reminder of the way things used to be. But then there you are, again, like nothing happened. You're right. איזה בסה היה לדובב אותה? למה? כי כאילו אתה... לא יודע, זה... אתה בן אדם אכזרי. נכון. אבל... אוקיי, תראה, קודם כל תחשוב על זה. לא רק שהיא צריכה לדובב את גלדוס בסינגל פלייר, שבסינגל פלייר היא לא דיברה הרבה כמו שהיא מדברת פה. לא, נראה לי בסינגל פלייר היא דיברה יותר, לא? לא. בפורטל 1 היא דיברה יותר. כן, בפורטל 1 היא דיברה יותר. גם פה היא מדברת הרבה, אבל תחשוב על כל השורות שהיא צריכה להקליט בשביל כל מיני דברים שונים שקורים. Just look at how much better you are than Blue. Blue, you are very good at being an example. אמרתי לך. טוב, אז מה צריך לעשות? בואו קודם כל נסתכל שנייה. כן, אבל תכניס אותי ללופ, כי זה כיף. טוב. בעצם לך אין צופים שיכולים לחטוף מחלת ים. אני רוצה לראות אותך חוטף מכה, זה כיף. יריתי את האולה, נכון. תחזור לשם. צריך לראות את הצהוב. וואו! לא, צריך לראות אדום. עכשיו אני צריך ל... אני צריך לראות את הזה שלמעלה. אדום. לא חטפת ניצוצות הפעם. טוב, אז אנחנו צריכים... הבנתי. אוקיי, אז אתה צריך איכשהו... לשים פורטל. אוקיי, אוקיי. הבנת? יופ. אז כל מה שאתה צריך לעשות זה פשוט להכניס אותי ללופ, או שאני אכניס אותך ללופ. וי. ואז כשאתה שם מספיק זמן, אני מפעיל את האדום. אאו. אף לשם. כן, עכשיו היה ניצוצות ועשן. אתה לוחץ על הכפתור. אני צריך ללחוץ על הכפתור שם. שנייה. זה אשכרה צובע את הכפתור בכחול כשאתה מצביע עליו. איפה? אוקיי, זה... סייפטי קיו? רגע, אבל זה יהרוג אותה, לא? כן, אז אני... כדורסל. אני אצליח. אתה מבין? אולי אני פשוט... אתה יכול לעבוד שם. אולי אני אקח אותך משם. אני אקח אותה משם. לא, הצלחתי. בום. אוקיי. עכשיו איפה שה... יום. בוא נראה לך אחד. אוקיי, בסדר. תשים אותו שם ברספטיקל. ברספטיקל זה נשמע כמו איזה איבר של אמנון. לא יודע למה. יש איבר אחר שנשמע דומה. כן. איך אנחנו יכולים להריח? שאלה טובה. עם רגע שאנחנו לא יכולים להרגיש, אז להריח. אני חושב שלעבד אנחנו כן יכולים להרגיש רגש. לא, עבודה שאנחנו מרגישים רגש, היא פשוט ניבלת מזה, כי היא חושבת שכמו של, אנחנו עוד פעם ננסה להרוג אותה. כי הרי בטח שיש לנו רגש, הרי אנחנו היי פיי וכאלה, אתה יודע. את שמת לב שאני יכול לחייך? כי אם אני מעלה את העפעף התחתון שלי, אני מחייך. זה נראה כאילו מחייך. לי יש רק מגן בצים. Yes. Oh, so you're the boss? There are 5,000 other two-subject teams in direct competition with you. Yay. You are in the lead. Of course we are. Oh. We're the best. Best of the best. The very best. עוד פעם כזה. Yes. אוקיי. עכשיו זה תורי. תהיה מוכן לקרוץ לכפתור, אוקיי? איזה כפתור? רגע, לא, השער שלך לא ממוקם טוב. תראה, הוא עקום כזה, וזה לא... כן, כן, בסדר. מצוין. אוקיי, אני הולך לשאול אותך למעלה, אבל צריך לחוץ לכפתור, אוקיי? אז אני אסתובב לאוריינטציה כזאת, אוקיי. יכול שאני צריך לעשות 360! אוי, לחצתי לחיצה ימנית על הכפתור במקום. בסדר, יש לך עוד... ניסיון. אוקיי,
עוד הרבה נשמה. עד שיגמר לך המומנטום. אוקיי. ואז עוד אחד. לחצתי על שניהם. וואו! ג'אנגלים! וואו! מינג מינג מינג. אה, באמת? בגין ג'אגלינג טסט עם 3, 2, 1. אוקיי, בוא נשים את זה ברספטיקל. לא, רגע. ג'אגלינג! איפה? בוא ניקח אותה איתה, הייתה רס. אני לא יודע לעשות ג'אגלינג. תחזור למעלית. אוקיי. כן. אני נוכל להתבחין על זה שאתה לא יודע לעשות ג'אגלינג אחר כך. אוקיולר אינפוט, רר אקזוסט. את יודע שיהיה כתוב בתרשים שלך, סליחה, רר אקזוסט. את יודע מה זה אקזוסט? זה אקזוסט, לא? אקזוסט זה פליטה. רר אקזוסט. אז התגובתי, אוקיי. זה אומר שלשני הרובוטים האלה יש אקוז. שהם מתפקד. זה אומר שאתה להפליץ. בדיוק. עם כל המסכי טעינה האלה, נראה לי שבסוף המשחק אני כבר אוכל לשנן את כל המימדים שלה. כן. איך אני שנא אותה? עכשיו אני... זה היה קל. כאן זה נגמר. זהו? כן. אה לא, יש עוד חלק. אה, יש עוד, אוקיי. בוא נעשה היי פייב. שנייה, רגע, היי פייב. היי פייב. לא, נופפתי לך, היי פייב. שאט אפ. ובום, ובום. אה, בסדר, אוק. אוו! סורי, סורי. לא, זה היה שמתי. אוקיי. לא, רגע, תראה לשם פורטל. לא, שנייה, תעבור דרך המציבה של גד. תראה לשם פורטל במצד השני. כאילו אני אעבור דרך זה. אוקיי. הבנתי אותך. ואז, ווי! אאו, אוקיי. עכשיו אנחנו מתחלפים. אהה. זאת אומרת, אני שם את הפורטל שלי שם. עכשיו, איך אני אשים את הפורטל? אוי. אני לא... אם אני עכשיו יורד אני יכול... רגע. אני יכול לשים את שלי שם. השאלה הזאת... אם אתה בכלל צריך... אתה לא צריך! למה? למה שאני... כי... אני יכול... אוקיי. לא, הבנתי. אני יכול... לא? הרי למה יש שם את הזווית הזאת? שנייה, בוא, אני אנסה... אני יודע מה אנחנו צריכים לעשות! אוי, זה היה פשוט נורא! אנחנו בכלל לא צריכים את זה. תעבור דרך המציפה של גדרה? אוקיי, תשים שם את הפורטל האדום פה. אוקיי, עכשיו תראה. אוי, לא. שיט, רגע. אני צריך... ככה... אני אעשה ככה. אז זה מטומטם קצת. יש לי הרגשה שיש פה משהו נורא קל שאנחנו לא יכולים להבין. בדיוק. בוא ננסה קודם כל. למה אתה... בסדר. בוא ננסה קודם כל. אוקיי. אני אעביר אותך. לך לשם, עכשיו. עכשיו זה יהיה בסדר. אוקיי, עכשיו נראה מה יקרה. רגע. עכשיו... עכשיו אתה צריך לעשות בדיוק את אותה קפיצה, אבל לשים שער אחד בצד הזה. אתה מבין? אתה צריך להשתמש עכשיו במקום בהוא, במקום בהוא, במקום בזה שם, בזה פה. או שאני יודע מה אתה יכול לעשות. תשים את הפורטל לצהוב שלך פה. איפה כאן? כן. הצהוב, זה חשוב. אוקיי. אל תזוז. זהו. עכשיו, צריך לעשות... עכשיו אני עובר דרכו ועושה כזה דבר. לא חשבתי על זה באמת. אוקיי. עכשיו סיימנו? לא, יש עוד חלק. זה מסובך. אוקיי, אז אני רואה את הקובייה, אני חש צורך לקחת אותה, אז אני פשוט אעשה ככה. ואני אקח מחוצה ואני אעשה כאן. אני אקח את הקובייה. הדבר הזה נפתח כשלוחצים על הכפתור שיש שם. אוקיי, קובייה פה.
רגע, אני צריך לקחת את ה-IP. אה, זה לא קומפניון קיוב, לא צריך אותה. עכשיו, אם אני עושה את זה... אתה צריך לראות לי את השער שלך בשביל שאני אוכל לעבור, להשתמש בקפיצת מומנטום ולשים את הכפתור איפה שהקובייה צריכה להיות. איה. תראה. אני אשנה נגיד בום, בום. כן, אבל תראה רגע. ורגע הרסוף. מה? תראה מה, תנסה ללכת למקום ההוא. שם, אין שם... במקום שפתחתי. פתחת את זה. אוקיי, לא, פתח את זה שנייה. אז אני, אוקיי, הבנתי אותך, כן, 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 כן. אוקיי, אז בעיקרון... תסתובב ואני רוצה לראות מה יש פה שם. אוקיי. טאב, אתה פשוט טאב. כן, אני יודע. אוקיי, אז יש את זה ויש את זה. אוקיי, ואז... אני יודע מה אפשר לעשות. אוקיי, אוקיי. צריך את הקיוב. אז... תרד משם רגע. אבל יש פה אמנסיפיישן גריד. לא, אבל זה לא המקום שאנחנו צריכים בקיוב. אני אגיד לך איפה אנחנו צריכים את הקיוב. אנחנו צריכים את הקיוב. Open the door! אוי, שיט, סליחה. Open the door! Open the damn door. שנייה רגע. אוקיי. צא. יש! אוויר! עכשיו תמסור לי את הקובייה, לפה. אוקיי. אוקיי, סבבה. עכשיו, הקובייה תהיה על הכפתור כל הזמן. עכשיו, אם אתה תעלה לשם עכשיו, רמז. כן. רמז, אני צריך לעלות לשם עכשיו. אוקיי. תראה את הפורטל, בדיוק, יפה. עכשיו, אם אני עושה את זה ואת זה, אאוץ', אוקיי. ואני פה. אוקיי, עכשיו השאלה היא... אתה יורד, ואז... לא. אוקיי, תצא משם. איך? פשוט תרד. אבל זה ירוס את השערים. זה בסדר. תעבור דרך השער של סילי. יש לי שם משטח. את זה לא ידעתי. ריקוד הרובוט. יהיה לי ואותי, כמו יומנס. היא אומרת שרובוטים יותר... טוב, יש לה אינטרס להגיד למה רובוטים הם יותר טובים מבני אדם. כן. נגיע להאב ונחתום את הפרק. אוקיי. כבר חצי שעה הפרק. וואו, זה היה מהר. משחק ממש כיף. אוקיי. מסתבר שמגן הביצים שלי משמש כמשקולת. כי כתוב שם for bearing, זה כאילו... נכון, weight bearing. לכן חוזרים להאב. אז בוא נעשה את זה פה. כן, רגע שנייה. That's right, גלדוס. ואנחנו חותמים את הפרק להיום פה. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם, אז אל תשכחו להשאיר תגובה ולהירשם לערוץ. לייק תמיד יוארך, כבוד רב, כמו התנועה המלכותית הזאת שהייתה עכשיו. לא, אני ניסיתי לעשות כיף, ואז יבש לו אותי, אז נתראה בפעם הבאה. ביי. נתראות, ביי.